בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 24 בנובמבר, השעה עכשיו 8:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, בישראל אין הרבה גלים כמו שאתם יודעים, לכן אני ממליץ על הסרף סקייט של בלונקו לאימונים גם כשאין גלים. אשפר לכם את הגלישה בטירוף, יש קישור בתגובה הראשונה לסרטון למי שמתעניין. לגבי מצב הים, אז אתמול היה לנו פה סוול ממש יפה, היום נשארנו עם שאריות אחרונות, גלים באזור ה-30 בהתקפות כרגע. ים מסודר, טמפרטורת המים 24 מעלות עם רוחות מזרחיות קלות אוף שור. בהמשך היום צפוי לנשב רוח מערבית בינונית עד חזקה בשעות הצהריים. וקצת להרוס את הים, בשעות הערב הים טיפה יעלה לכיוון ה-30 פלוס, אולי 40, ממש בשעות השקיעה. אבל נראה שיהיה די בלגן, אז לא כזה מזמין. מחר, יום שישי, הים עולה חזק ולא יהיה אפשר לגלוש בחופים הפתוחים, יותר בחופים המוגנים. צפויות רוחות חזקות וגלים באזור ה-70, ים די מבולגן. אולי מוקדם בבוקר יפתיע ועדיין הרוחות לא יהיו חזקות, אז יהיה אפשר קצת לתפוס כמה גלים. אבל סך הכל מחר יום די סוער עם גשמים שיצרו גם איזשהו זיהום בים, זה גם שיקול למי שהולך לגלוש. ביום שבת עדיין רוחות מערביות חזקות כמעט לאורך כל שעות היום, והים גם כן מתחזק לכיוון המטר. יהיה אפשר לגלוש רק בחופים המוגנים אם בכלל, ואל תצפו לאיזה ים נקי, יהיה הרבה בלגן. רק בשעות הערב בשבת אולי הרוח תירד טיפה והים קצת יסתדר. וביום ראשון בבוקר הסוול של אחרי הסערה, גלים באזור החצי 60, נראה כרגע תנאים ממש טובים. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, ושיהיה לכולם אחלה סופש.